שלום, היום נסביר איך לעשות צורות גלים לקלוק 1 קילו. לכל אחד ואחד מהפרויקטים שלכם יש ממיר מ-50 מגה, מקלוק של 50 מגה, ל-1 קילו. לחלקכם יש גם 1 קילו וגם 100 קילו, לחלקכם האחר יש 1 קילו, 100 קילו ו1 סקנד. הסיבה שאנחנו ממירים ל-1 קילו כי ההשעיות של ה-LCD במילי שניות, במילי סקנד, ולכן קלוק של 1 קילו הוא קלוק נוח לעבודה. כשאנחנו עובדים עם רכיב קול, בדרך כלל אנחנו נעבוד עם תדר של 100 קילו, כי זה תדר נוח לעבודה, לכן יש לי שני מוצאים כאלה. לגבי 1 סקנד, אז יש לי מערכות שמודדות תדר וכל מיני דברים כאלה, אז יש לנו יציאה של 1 סקנד. אז במקרה הזה ב1 סקנד לא השתמשנו כפי שאנחנו רואים כאן. דבר ראשון, אם אנחנו רוצים לעשות צורות גלים ל1 קילו למערכת הזאת, אני אסמן אותה ואחפש אותה פה. הנה היא, קלוק 1 קילו VHD. אלחץ לחצן ימני ו-Set as Top Level Entity. כרגע בהיררכיה הוא ירשום את 1 קילו כפרויקט עצמו. ואני אעשה קומפילציה. כמובן שכל פעולה שאני עושה, אני אעשה מיד קומפילציה, כי אם אני לא אעשה קומפילציה, הוא לא יכיר את המערכת, ואז זה יכול ליצור לנו כל מיני בעיות. סיימנו. בואו נראה מה עושים כעת. עכשיו אני רוצה לעשות צורות גלים לקלוק 1 קילו. אז דבר ראשון, אני פותח דף חדש, Vector Waveform File. קובץ חדש, אוקיי. בקובץ עצמו אני עושה לחצן ימני, Insert Node or Buses ו-Node Finder. שימו לב שכאן אני דואג שיהיה Design Entity All Names, דואג שזה יהיה Design Entity All Names, לוחץ על List. עכשיו שימו לב, יש כאן Add 0, Add 1, כל ה-Addים אני לא צריך. מה אני כן מחפש? את כל הכניסות, אז אני מחזיק את זה עם קונטרול, אני מסמן עוד אחד ועוד אחד. כל מספר שרשום בסוגריים 0, 1, 2, 3 מספרים או טילדות, אני לא מסמן. CNT3 אני מסמן כי הוא סיגנל. בואו נראה, נמשיך לעשות למטה, ונראה מה עוד יש לנו. less than, אני לא צריך, את reset כן, את wave out כן, את wave out 2 כן, את wave out 3 כן, קלוק 1 קילו, 1 סקנד, זדים, כל זה מוצאים. מעביר את הכל על ידי לחיצה כאן, לוחץ אוקיי, וכאן דרך אגב מוודא שזה בבינארי ולא באסקי. לוחץ אוקיי, קיבלנו את כל הגלים. דבר ראשון שאני עושה כרגע, זה הולך ל-Edit, משנה את End Time ל1 מילי שניות. במקרה שלי זה היה, יכול להיות שאצלכם זה לא יהיה. אז משנים ל1 מילי, בצורה הזאת אני דואג שצורות הגלים יהיו לאורך זמן. דבר שני, בקלוק 50, זה מדמה קלוק של 50 מגה הרץ, אני לוחץ על C, טיימינג, ואומר לו תשתנה כל 10 ננו. דבר שלישי, אני לוקח את הריסט ושם אותו מתחת קלוק. אם ניכנס לקוד נראה שהריסט פעיל ב-0, זאת אומרת כשיש 0 הוא מקבל ריסט. לכן אני אסמן אותו כל הזמן ב1, חוץ מבהתחלה. אז תראו מה אני עושה, אני לוחץ על הלחצן הזה, וברגע שאני לוחץ עליו הוא יהפוך אותו ל-0. עכשיו תראו, יש לי כאן wave out 1, 2, 3 עם קלוק 1 קילו. ויש לי כאן את CNT. CNT הוא מספר שסופר. אז אני אשנה אותו ל-unsigned decimal, מבינארי ל-unsigned decimal, שיספור בספירות עשרוניות. גם CNT2 אני רוצה לספור בספירות עשרוניות. גם unsigned decimal. גם CNT3. משנה אותו ל-unsigned decimal. עכשיו הקובץ מוכן לעבודה, אז מה שאני אעשה כרגע, אני אשמור אותו, קונטרול S, אני רוצה לקרוא לו קלוק 1 קילו, שימו לב, אני פשוט מתחיל לרשום, כי זה השם שלו, C,
LOC, שימו לב שהצטמצמנו וקלוק 1 קילו, אני מסמן את אחד במקום להעתיק את הכל, ואת הסיומת מוציא. שם Enter, הוא יעשה לו סיומת לבד, המתאימה. הסיומת שהוא נתן לו, VWF. אחלה, יש לנו עכשיו את הפרויקט, יש לנו קוד, כמובן דבר ראשון, קומפילציה. אחרי שעשיתי אוקיי, אני הולך, תסתכלו, לפרוססינג, סימולטור טול, וכאן כרגע רשום מוטור ופורם. אני לא רוצה לעשות למוטור, אני רוצה לעשות לקלוק. אז אני נכנס לחצן, מחפש את הקלוק 1 קילו, מוצא אותו, ואומר לו אוקיי. שימו לב, כרגע הסימולטור שאני עושה לקלוק 1 קילו. דבר שני, אני משנה את זה לפונקשן. זה היה אצלי פונקשן, אני משנה לפונקשן כי טיימינג יעשה את זה כולל זמנים ואני רוצה לראות פונקציונליות. לאחר מכן אני עושה generate. אם אתם תעשו את זה בלי generate, הוא יתלונן. עשינו generate, יורד למטה, לוחץ start. שימו לב, לוחצים אחרי שעשינו start, אנחנו לוחצים על report. אם תסתכלו, קיבלנו צורות גלים, אני אעשה, תראו על סימולטור, סימוליישן, אני לוחץ לחצן ימני, D-Touch Window, ומקבל אותו על המסך בגדול. נעשה קצת זום אאוט ונראה מה יש לנו כאן. אז קודם כל, ניתן לראות שרואים פה כרגע את הקלוק של את 100 קילו, אבל לא רואים בכלל את 1 קילו ולא את 1 סקנד. אז בואו נעשה זום אאוט ונראה אם יש לנו כאלה. אני עושה זום אאוט. יפה, אני מתחיל לראות את ה-1 קילו. לא רק שאני רואה רק את 1 קילו, זה כל מה שאני רואה, אני לא רואה את 1 סקנד בכלל. ולמה? כי מכאן עד לכאן יש לי 50 קלוקים, ומכאן עד לכאן עוד 50 קלוקים. אז בשביל זה אני צריך, אם אני רוצה לראות את הכל, להגדיל את הגודל של צורות הגלים. בואו נלך, נראה אולי זה באדיט. לא, זה לא נמצא כאן, אנחנו נסגור אותו ונלך לקוד עצמו לכאן, לצורות גלים. נעשה לו edit, end time, ובואו נגדיל את זה לנניח סתם 3 מילי. אם עשינו 3 מילי, אנחנו מצפים לראות 3 פעמים של צורות גל. אז אם נלך לריסט, נשים אותו חזרה כולו באחד, ונוריד את ההתחלה ל-0. למה עשיתי את זה שוב? כי אם אני שכפלתי את זה פי 3, אז אחרי 1 מילי הוא שוב ייתן ריסט, כי הוא משכפל את צורות הגלים שיש לו. נעשה את זה מחדש, נלך לסימולטור טול, נעשה לו generate, אני מזכיר לכם לאחר מכן start ו-report. בואו נראה מה עשינו, נעשה D-Touch Window ונראה מה יש לנו כאן. לחצן ימני, זום אאוט, ואנחנו רואים את זה באמת. שימו לב שאת ה-1 סקנד אנחנו לא רואים, אבל אם כן, דרך אגב, בגלל שלגעתי בו, בציור הוא שואל אותי אם אני רוצה לערוך את הקובץ המקורי, וזה מה שהוא עשה. בואו נעשה זום אאוט שוב פעם. הנה אנחנו רואים את זה כאן. בואו נוציא את ה-1 סקנד, נשים אותו למטה. אני פשוט מושך אותו וגורר. בואו ניקח כאן את wave out, גם נוריד אותו. ניקח את 1 קילו, נשים ליד wave out, ואת 100 קילו ליד wave out 2. אז בואו נראה מה אנחנו רואים, נדע להסביר את זה. אז פה אני רואה את הקלוק של ה-50 מגה עובד בתדר מאוד מאוד גבוה. אנחנו רואים את CNT סופר. אם ניכנס ונעשה קצת זום אין, אנחנו נראה ש-CNT כאן שימו לב,
ה-CNT הזה סופר עד 249, כשהוא מגיע ל-249 הוא מתחיל מחדש מ-0. זה ממשיך לספור. אם אנחנו ניקח את צורות הגלים ונראה שהוא כל פעם סופר עד 249, נראה שהוא סופר, ממשיך עם הקלוקים. הנה, כאן אנחנו רואים שינוי ראשון. בואו ניכנס אך ורק לחלק הזה. ונראה לאיזה מספר הוא הגיע. שימו לב, התחתון הגיע ל-249, העליון ל-24,999, ואז הוא מתחיל לספור מחדש והופך את השעון. שימו לב שהקלוק 1 סקנד ממשיך לספור. זאת אומרת, אם נלך עכשיו לסוף הסימולציה, נראה שהוא ממשיך לספור, פשוט הוא הגיע כבר ל-150,000. הוא כמובן צריך רק לעצור בואו נסתכל. אז אמרנו, הראשון, התדר של ה-100 קילו צריך לספור עד 249 ולהתאפס, שזה בעצם מ-0 עד 249 זה עד 250, ואני סופר את זה פעמיים, 249 כשהוא ב-1 ו-249 כשהוא ב-0. מכאן, שסך הכל אני סופר 500. אז אם אני עושה 50 מגה חלקי 500, אני מקבל 100 קילו. זה הסיבה שהתדר הזה הוא תדר של 100 קילו. הוא כל פעם סופר עד 249 ומתהפך. אז התדר שיוצא לי כאן הוא 100 קילו. בואו נראה שוב בקוד. כאן הוא סופר עד 24,999 ומתאפס. זאת אומרת, הוא סופר 24,999. מ-0 עד 24,999 זה 25,000. כפול 2, 50,000. עכשיו אם נכנס לי תדר שעון של 50 מגה, חלקי 50,000, אני מקבל 1,000. 1,000 זה 1 קילו. אז באמת כשהוא סופר עד לכאן הוא משתנה. אז אם נעשה שוב פעם זום אאוט, ראינו שהוא משתנה. אז אם אנחנו רוצים לראות, זה השינוי, משתנה כל בתדר של 100 קילו, כל 249 הוא עושה שינוי, יש לי היפוך. זה סופר כל 24,999 ועוד פעם 24,999 ועוד פעם 24,999. בצורה הזאת יצרתי תדר של 1 קילו. וכאן כשהוא ייצור 1,500 פולסים כאלה, הוא יתהפך פעם ראשונה, ו500 פולסים כאלה פעם שנייה. אין לנו כאן מספיק צורות גלים לראות, לכן אנחנו לא רואים את ה-1 סקנד, אבל זה המצב. בואו נראה עוד מה שלנו בקוד להוכיח לפחות. אז הנה זה סופר עד 249, זה דיברנו עד, והנה כאן זה הסקנד. אז הנה המספר שלי הוא עד 4,999,000. וטוב, יש לי כאן מערכת שיצרה reset בדיוק לפני, כאן זה מקדם עד נקודה מתורסת 1, אז זה לא כזה משנה כרגע. זהו, תודה רבה.